תודה לכם. אנחנו מבקשים מהציבור לשבת, ואנחנו נחתום בדבריו של הרב הראשי לצפת, שהוא המזכה הרבים, עומד בשער, לוחם את מלחמתה של תורה. יש לו כל כך הרבה מעלות שאני לא יודע במה אני אתחיל. ברוך השם, לבוא ממחכים להגן על איש נשגב והצילי, הרגיש שהוא חייב לבוא איתנו. אנחנו כל כך מודים לו על כך, הרב, באמת כל הציבור כאן היה רוצה לשיר, אבל אסור לנו לשיר עכשיו. בבקשה הרב, יגיד אותנו, ירומם אותנו, יעדר אותנו מבית מדרשו ומבית מדרשנו. תודה הרב, בבקשה, אנחנו מבקשים הציבור. שוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, שוט הרב גינסבורג, הרב יניב, רבנים, של ציבור, השם עליכם תחיו. שמעתי את הדברים האחרונים שאמר הרב, נזכרתי בדברים שכותב רבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, על מה שאמר הפסוק, אנוכי עומד בין השם וביניכם בעת ההיא, כתוב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שבין שם הוויה 26 לבין שם ישראל 541, באמצע יש פרש ביניהם, זה 515, זה גימטריה שירה, זה גם גימטריה תפילה, זה גם מספר התפילות שהתפלל משה רבנו, ואת חנן, שזה החיבור בין השם וביניכם. למה אני אומר פה גימטריות? כי אי אפשר לבוא לבית מדרש של הרב יניב ולא לומר גימטריות. אבל זה למעשה החיבור, וזה לא רק איזה מספר, אלא גם התוכן והמהות הוא מאוד, מאוד ברור. זה גם התפקיד של משה רבנו, וגם באמת מה שכל אחד יכול לעשות באמצעות השירה והתפילה. האמת היא שאני באתי פה כדי להזכיר, אנחנו יודעים, אנחנו נוצרים את תשעת הימים, ובתשעת הימים אנחנו מזכירים שני אירועים שקשורים לחורבן, שקשורים לניסיון לא לתת לבן אדם לומר את דבר השם. ירמיהו, שזה הספר שמותר ללמוד בתשעה באב, הוא בא וצועק ואומר, ולא נותנים לו לדבר, וזורקים אותו בחצר המטרה, ואחר כך זורקים אותו בבורתית. וזה לא שצדקיהו לא יודע שירמיהו צודק, הוא תוך כדי שולח לו שליחים בסתר לבדוק מה בדיוק אמר השם. אבל זה לא כנראה, לא לגיטימי כל כך, מבחינה ציבורית, אז אותה מלכות שמצד אחד בתוך תוכה יודעת את האמת, מצד שני כלפי חוץ, כלפי משהו כמו המיינסטרים, היא חייבת לבוא ולומר, לא, ירמיהו זה לא בשיח שלנו. ומכוחו של צדקיהו זורקים את ירמיהו לחצר המטרה ולבורתית, וכמעט מסכנים את חייו. אבל העובדה שירמיהו לא שתק, היא זאת שבסופו של דבר מאפשרת לעם ישראל להחזיר עטרה ליושנה ולהחזיר את עם ישראל למקומו. וזו דוגמה אחת, שאנחנו ממנו למדים כמה זה חשוב, שמי שנושא את דבר השם, אם זה בדרך התלבשות או בדרך, מה? בדרך מעבר, בין אם זה כך ובין אם זה כך, כל השם בכוח, כל השם באדר, כל השם, איך אפשר לעצור אותו? זה חייב להיאמר בצורה ברורה, וכשהרב יניב אמר לי, מנסים לעצור אותי, אמרת לו, אני מגיע. ו
הדבר השני, אנחנו כולנו שומעים את החוכמת הגימטריות של הרב גינזבורג, שהיא למעשה נראית כמו חוכמה חיצונית. כאילו, מספרים, אתה אפשר לשחק עם כל המספרים. אבל כל מי שמכיר את תורת האריזל, זה ככה. ולא רק, גם חכמים נקראו סופרים. זאת אומרת, גם התוכן החיצוני מותאם התוכן הפנימי. כמו בגוף של בן אדם, שיש לך תרי"ג איברים, שזה חומר וזה חיצוני, מותאם לתרי"ג מצוות, שזה הנשמה הפנימית של הבן אדם. וזה מותאם, וזה לא... זה לא שני כוחות שונים, זה כוחות מתואמים, זה שאנחנו לפעמים רואים איזו התנגשות, זה המניעות, אבל באמת זה מותאם לגמרי. זה התאמה גמורה, וגם במספרים יש התאמה גמורה לתוכן הפנימי של המילים. וכדי שלא יגידו שאני פה חורג ממנהג המקום, אז אני נגיע מביא לך איזה משהו על מספרים. יש דבר פלא. יש, פעם ראיתי שרוב הפסוקים בתורה מתחילים באות וו. בנביאים קצת פחות, בכתובים עוד קצת פחות. כל אחד לבד יבין שוו זה החיבור, שהתורה היא אחת. אז בתורה זה יותר מתגלה, בנביאים קצת פחות, בכתובים קצת פחות. יש מגילה אחת שבה כמעט כולה וב, זה מגילת רות כידוע. מגילת רות כולה עוסקת בבניין מלכות בית דוד, אז חוץ משמונה פסוקים שם הכל באות וב. חוץ משישה. הרב יבניב ואני, הוא בטח צודק. יש מגילה אחרת ששם כמעט אין פסוקים שמתחילים באות וו, וזאת מגילת שיר השירים, חוץ מפסוק אחד, מבחן, מועד א', וחיכך כן הטוב, הולך את הדלם ישרים, דבר שתי שנים, פסוק אחד. מה? וחיכך מתחיל בוו. פסוק יחיד יש לך, ולמה זה באמת? כי שיר השירים, אם היא אותו שיר השירים וקודש קודשים, הוא מסתיים ברך דודי, ודמי לך לצבי, על עופר האלים, על הרי בסמים. אין חיבור בסופו של דבר, שיר השירים לא מבטא חיבור. כמו שירה שאומר, זה השיר אומרת בפיה בגלותה או באלמנותה. ישקל עם משיקות פיו. אני זוכר את מעמד הר סיני, שבו אלוקים דיבר איתנו פנים אל פנים, פה אל פה אדבר בו, ועכשיו אין. אז מתפללים לזה, אבל לא זוכים. עד שתחפץ, לא בדיוק חפצה, עד שתקום, עד שחץ את רגליי, אחריך את הנפן וכו'. בשורה האחרונה, לא נפגשים. אין חיבור, אין ווים. רק הקושייה הגדולה, איך ייתכן שאומר את זה שלמה המלך. אם פה מדובר על גלותה ואלמנותה, לכאורה שיגיד אותה לירמיהו, יותר מתאים לירמיהו לומר את שיר השירים, אשר לשלמה המלך. שלמה צריך לומר את שיר השירים. אם זה שיר על הגלות ולאלמנות, דווקא הוא שבנה בית המקדש, הוא זה יכתוב את השיר על הגלות ולאלמנות? אלא שיש באמת שני סוגים של תשעה באב. יש תשעה באב כמו של ירמיהו, שהבית נחרב. ויש לפעמים תשעה באב כשאתה נמצא בארץ ישראל. וירושלים יש בה כבר יותר מחצי מיליון יהודים. ויש מאות אלפי יהודים, ונבנה בית מקדש, אבל אומר שלמה, אמרתי, חכמה והיא רחוקה ממני. והשערים ננעלים ורוצים אפילו לבלוע אותו. ובסוף קורה מה שקורה, אנחנו יודעים, אז יבנה. הכי קרוב והכי רחוק. אז זה נראה כמו קודש קודשים ושיר השירים, אז זה באמת שיר השירים וקודש קודשים, אבל באמת יש ריחוק, אין תחפץ. עדיין זה בתוך המסגרת השנים שנאמר הר כגיגית. הרי הר כגיגית של מעמד הר סיני מסתיים ב...
קיימו וקיבלו, מסתיים חלקית לכל הפחות. וימי שלמה זה עדיין רק הגיגית. עדיין אין תחפץ אמיתי, ורואים את זה מיד, איך שסוף ימי שלמה ורחבם וירבם ומה קורה לעם ישראל, לא ממש תחפץ. דורנו, ברוך השם, אין שום כפייה. תנסה להגיד מילה אחת, יגידו לך, הדתה. אתה לא יכול לפתוח את הפה. אם יש כפייה זה הפוך. אתה לא יכול. ואם אנחנו רואים כזאת התעוררות של קדושה בעם ישראל, זה הכל מתוך רצון. לא היה דבר כזה מעולם. כן, כן, הרב. היום שיש, ברוך השם, עשרות אלפים, למעלה מ-150 אלף לומדי תורה בעם ישראל, זה הכל מרצון, זה הכל במסירות נפש. זה הכל מנשים שממש בהתאמצות. אין שום כפייה לעלות לארץ ישראל, ויהודים עולים, כל הזמן עולים. גם אין שום כפייה לערבים ללכת מארץ ישראל, וכל שנה, כל שנה בורחים עשרות אלפי ערבים, ברוך השם. אין כפייה. בזה מחיתם כף לקדוש ברוך הוא שמקיים בנו מעט מעט הגשנו מפניך. אשרנו, מטוב חלקנו, ומה נעים גורלנו. ואנחנו שמים בתשעה באב הזה, יש עדיין סיכוי שלא, אבל על מה אנחנו שמים? על זה שהיום אין בית מקדש, לא בגלל הערבים, שהם באמת שווים כעין וכאפס, אין להם כוח. אין להם כלכלה, אין להם עוצמה צבאית, אין להם כלום. ולא בגלל האום שכבר פסק עליו בן גוריון ששמו, כן. ולא בגלל האירופאים שעסוקים בצרה שבצרות שלהם, ואפילו לא אובמה לא נמצא פה שיש לנו סיבה לתלות בו למה אין בית מקדש. כל הסיבה היא אנחנו. באמת זה אנחנו. זה לא בגץ ולא בצלם. ואנחנו צריכים באמת בדור הזה רק לעורר את החפץ הגדול. להבין את העוצמה האדירה של בית המקדש, שאנחנו לא מבינים, או לא מספיק מבינים, איזה תוכו רצוף אהבה. בית חיינו. מקום שהוא אבן השתייה של העולם. כל התעוררות רוחנית שמה הופכת את העולם. מוציאה את כל הרוע, את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. הופכת את העולם יותר שמח, מסוס כל הארץ. זה דבר שהוא מניע לא רק את בני האדם. ישמחו השמיים, תגל הארץ, ירם הים לאו, ילוז שדי וכל השבוע, נערות עמך וכף, יחד הרים, כל המציאות. השמיים, שמיים מתהפכים. אותם שמיים שנאמר על ביש שמיים כדרות ושק עסיק ושק עשים כסותם. הם שמחים. זאת אומרת, המציאות של בית המקדש היא משפיעה לא רק פה, משפיעה בכל העולמות. איך לא? אנחנו לפעמים לא בדיוק מבינים מה זה בית מקדש. אסיים בסיפור קטן. סיפר לי אחי, שפעם הוא ראה את אבא עליו השלום, עומד בסלון הבית, וראה שם תמונה של... יש שם בסלון עד היום תמונה של היכל ממכון המקדש. והאבא מסתכל, ואחי ניגש אליו, שואל אותו, אבא, מה אתה מסתכל? אומר פה, התמונה לא מדויקת. אמר לו, זה מכון המקדש, הרב אריאל. אמר, לא, ברור שהפרטים פה מדויקים, אבל לא ככה נראה בית מקדש. לא, כאילו, היית שם. אמר, מה, איך נראה? אמר, בית מקדש, זה לא... מקום שבו השכינה שורה. כמו רבי ישמעאל, ראיתי, כמו ישעיהו. והראה את השם יושב על כיסרן ונישא, ושוליו מלאים את ההיכל, שרפים עומדים מעל לו. כך נראה בית מקדש. בית מקדש נראה
עמוד ענן, עמוד אש. כל חצרות ירושלים היו מאירות מאורו של בית המקדש. זה בית המקדש. מאור המנורה היו מאירות כל החצרות בירושלים. לא רק מאור השמחת בית השואבה. זה משהו שמביא אור, אורו של עולם. אז אם אנחנו מתבוננים ולומדים מה זה, מתעורר החפץ הגדול, כשהתעורר החפץ הגדול, אז באמת אנחנו זוכים. יהי רצון שנזכה לבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן.